הודעה, שבת חלות תמיד מכסים בכזה כיסוי יפה, לחסות חייבים לחסות, אבל כולם שמים כיסוי יפה, פעם היו פה הרבה כיסויים, לא יודע איפה הם נעלמו. סיכום, אנא לחפש כל הכיסויים ולהגיד לי כמה חסרים, אני אביא, צריך לשים אותם אולי, שם יש ארגז עם ברכונים, ארגז אתרתי עם כיסויים, כי זה לא מכובד ככה ניירות לשים. אחד שאל על ביטוח שאתמול למדנו שמותר לעשות ביטוח כל מיני סוגים, וזה ככל השתדלות. ככה הרב משה פיינשטיין, אור החיים בית קנ"א, ברב עובדיה יוסף, וחוות דעת סוף חלק ג'. אז הוא שאל האם מותר לעשות ביטוח או חייבים לעשות ביטוח. זה תלוי. לא חייבים לעשות ביטוח, אבל בתנאי שאם קורה משהו, הוא לא מטיל את עצמו על אחרים. הוא אומר, אני מסכן וזה, וזה, עזרו לי. אומר, אחד אמר, הנה, יש לי חברה, היא אומרת, בחורה, היא נסעה בלי ביטוח, עכשיו היא צריכה לשלם 100,000 שקל, ולא זוכר כמה, או 30,000, אז אתה אפשר ממעשר כספים וכו'. זה לא הולך ככה. מי שלא רוצה לעשות ביטוח, ודאי הוא לא חייב. אבל אם יש בעיות, הוא סופג אותם, ולא זורק אותם על אחרים. כי אם הוא זורק אותם על אחרים בעצם, זה כמו ביטוח. הרבנים החרדים כבר כתבו מזמן שחייבים לעשות ביטוח, אדם פתאום הוא חולה, הוא בריא, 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 הכל בריא, פתאום הוא חולה, בלי התראה. עכשיו מחלקים, כן, צריך ניתוח שעולה 100,000 דולר, ואמריקה, רחמנים בני רחמנים, אנשים באמת רחמנים, רחמים, וכל שבוע, פעם פעמיים, מבקשים מהם, עד שהם מתחוששים. אז הם אומרים, וכיוון שזאת המציאות, ואנשים אין להם כסף רזרבי, אחר כך הם משליכים את עצמם על הציבור, אז שיעשו ביטוח. האם מותר לי לבקש מחבר שגר באילת שיקנה לי שם משהו, כי אין שם מע"מ, אז זה יותר זול. ואם זה ישנה משהו, אני אתן לו, טוב, אם זה אסור, אני אתן לו קצת כסף בתמורה, שאז הוא כאילו קונה לעצמו ואני קונה ממני. צריך לשאול ישירות את הרשויות באילת, מה כוונתם? כי בגמרא לא כתוב, הנחה לא, כן. צריך לבדוק ישירות. אם יגידו כן, כן, אם יגידו לא, לא. בינתיים לא, כי הסברה היא, למה הם עושים את זה באילת? כדי שיהיו חיים יותר קלים באילת, שהם אלה הם קשים כי זה רחוק, כדי שאנשים יבואו לגור. אז זה לא קשור למי שלא בא לגור. לכאורה זה גם לא קשור לבן אדם שבא לטייל באילת. טוב, אבל מה יש לו ברירה?
מוכרים רק בלי מע"מ, הוא לא יכול לומר אני רוצה לשלם מע"מ. אבל שלא יעשה תכנונים, אני צריך לקנות את זה, ממילא אני באילת, אז אני אקנה. גם החבר יקנה וימכור, זו לא כוונת המחוקק. כוונת המחוקק, לעזור למי שנמצא שם. אם זה אחרת, צריך לשאול ישירות, כן? אתה אומר שאם זה בלי מע"מ, הרבה הרבה קונים. יכול להיות. שהם לא עושים את זה כדי להקל על התושבים, אלא כדי להזרים כלכלה. יכול להיות. ולכן, צריך לבדוק. זה אותו דבר שהוא אמר. מזרים כספים. אדם אומר, אני עובד בחנות, יש לי הנחה. האם אני יכול לקנות בשביל חבר? אותה שאלה. תלוי אם הם רוצים או לא. לפעמים הם לא. הנחה רק בשבילך, לא לאחרים. הם אומרים לא. אדרבה, שיבואו הרבה, הרבה. כי גם אחרי ההנחה אנחנו מרוויחים. אבל פה זה יותר מסובך, זה לא הנחה. זה חוק. מע"מ. צריך לבדוק. מה הפרטים בחוק הזה? כל חוק יש לו כותרת ומלא פרטים. כן? מה? בשביל שיהיה... אתה אומר דבר כזה, הם תקנו למטרה א', אבל בפועל זה יתרחב. זה מה שאתה אומר. זה לא טיעון. אם אנשים לא בסדר, זה לא מתיר לך להיות לא בסדר. מה? אז מה אתה רוצה? אתה אומר, הם תקנו בצורה כזאת, וידעו מראש שיבואו אחרים. אחרת היו צריכים לתקן אחרת. איך? תביא תעודת זהות? לא, אני מביא תעודת זהות, קונה בשביל חבר. הקיצור, אי אפשר יותר מדי פלפולים. אם עיריית אילת הייתה המורה שמת לפני 2000 שנה, אנחנו צריכים לומר סברות. אבל הם פה, אפשר לבדוק. כן. למה זה פשוט צריך לבדוק מה כוונת המחוקק? אם יש חוק, יש חוק, אם אין חוק, אז... טוב, אז לא אמרתי טוב. צריך לבדוק מה החוק. אם בחוק עקרונית מותר. אם בחוק מותר, מותר. צריך לבדוק מה אומר החוק. על פי כוונת המחוקק, רואים פרטי החוק. חוק נוסף. האום החליט למסור לבית הדין הבינלאומי בהאג להחליט אם יהודה ושומרון זה ארץ ישראל וכן מזרח ירושלים. צריך לדעת מה כוונת המחוקק בהאג. הבעיה שהמחוקק זה לא האג וזה לא האום, אלא זה ריבונו של עולם. אבל אני מלמד עליהם זכות באום שאין להם כסף לקנות תנ"ך. וגם אם יש להם כסף, זה ארוך, הם אוהבים לבלות מול סרטים. ולכן פעם העתקתי שיר של הסופר נתן, של המשורר נתן אלתרמן, שזה אפשר. כותרת ארץ ערבית. סוגריים,
פלסטינה היא ארץ ערבית, ואין לזרים כל חלק בה, מתוך גילוי דעת שלהם. שיר. לילה צח, אילנות מניעים את נופם בלחישה אוורירית, ממרום כוכבי ליל ערביים, נוצצים על ארץ ערבית. נוצצים כוכבי ליל במצמוץ, וזורעים את אורם הרעוד על העיר השוקטת על קוץ, שחנה בה המלך דאוד. ומשם הם צופים ורואים את העיר על חליל ממרחק, עיר קברו של הרב, של האב אברהים, אברהים שהוליד את ישחק. ומשם קו אורם השנון עץ לצבוע בזהב אורו את מימי הנהר על ארדון, שיעקוב במקלו עברו. לילה צח, ברמיזה אוורירית, נוצצים כוכבי ליל כחוק על הריח של ארץ ערבית, אשר מוסה ראה מרחוק. תשלחו להם בשמי. אבל הרווחנו שראש הממשלה ועוד אמרו, לא נכון, זה שלנו. לשרות שהם אמרו זה שלנו, שזה לא שלנו, הם אמרו זה שלנו. יש יישוב אחד, שכחתי את השם, ברוכין. רצו לבנות. אישורים, כן אישורים, לא אישורים. אריכות, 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 זה לא נגמר. תוך כדי זה, נשיא ארצות הברית אמר, לא יודע מה הוא אמר, אסור להקים התנחלויות. אמר ראש הממשלה, יש לכם אישור לבנות. כל הכבוד לנשיא ארצות הברית. איך הקדוש ברוך הוא יודע לסובב אנשים? עכשיו בזכות האום, ראש הממשלה אמר, אין מה לדון. זה שלנו. אם כן, אתם יכולים בשקט ללמוד בישיבה הזאת, כי עד עכשיו היה ספק אם זה ישיבה ערבית או לא ערבית. זה... במיוחד שמתפללים כל יום ערבית. אז אולי זה ארץ. כשאני לומד כל הלילה, ואחרי שאחרית הולך לישון, אני לומד הרבה יותר, ובצורה יותר איכותית. אולי עדיף אז, שבבוקר ישן. שאלה חשובה, כי כל אחד צריך ללמוד, איך שזה, איך הוא לומד הכי טוב. אין איסור להיות ער בלילה, ולישון בבוקר. אפילו כתוב, כל הלומד תורה בלילה, זוכה, מהר"ל, כי בלילה זה השבתת המציאות, זה הפסקת המציאות, אז הוא לומד תורה, דווקא באותו זמן, שהוא שקט ואין כלום. מהי נפקא מינה? מצד שני, עדיף להיות נורמלי. לישון בלילה וללמוד ביום. וגם אחר כך יהיה נשוי, אז מה? לימונד בישיבה, מה עם החברותה וכו'. לכן, אפשר לעשות פשרה. ללמוד בלילה וללמוד בבוקר. ככה עושים הרבה. קראנו לפני שבוע. הרב דרוקמן למד עד 1-2 בלילה. אחר קם בבוקר רגיל. ככה זה טוב לכל השיטות. אפשר גם ללכת לישון, ללמוד בלילה,
אבל היא הולכת לישון מוקדם, ב-10, לקום ב-2 בבוקר. ב-2 בבוקר, עד שאחרית הוא לומד. אז יש לו סדר רביעי, סדר שחר. יכול. אז נשאר לו רק 4 שעות לישון. בסדר, אני לא יודע. על פי ידידינו הרופאים, הכמות שצריך לישון, זה משתנה לפי הגיל ולפי האדם. הם אומרים בערך 8. הרמב״ם גם כותב. הוא לא אומר שחייבים 8, הוא אומר, מספיק 8. ארוך השולחן, אני חושב, הוא אומר 6. זה דבר אישי. אבל חייבים לישון. אחרי זה הורס את הבריאות וכו' וכו'. סיכום, נפרינה עקרונית, אין בעיה, אבל יותר טוב להיות נורמלי ולעשות כמו כולם. שנת שחרית מסביב את העולם, זה נכון, אבל שם מדובר על אדם שישן בה לכל הלילה וממשיך לישון בבוקר. אז זה לא בסדר. אמרנו, להיות נורמלי, לפי הסדרים. תראה, אבל ישיבה זה לא גדוד וערם ורס"ר. זה חופשי, סומכים על כל אחד, ובצדק, שלומד בצורה נכונה, ולא נכנסים לו לקישקיס. אבל יותר טוב ככה, לא רק בגלל הישיבה. האם מותר להסביר לתייר, גוי, איך להגיע לכותל? הרי הכותל הוא מקום קדוש, הוא משמש בית כנסת, והתיירים נכנסים לשם, עוברים בין המתפללים, ומפריעים להתפלל. והאם יש עניין שלא יהיו גויים במקום קדוש? אין איסור לגוי להיכנס לבית כנסת, אלא אם כן יש לו צלב שרואים אותו. אם אין לו צלב, אני יכול להיכנס. אפילו בבית המקדש, ביתי, בית תפילה, יקרא לכל עמים. יש גם סוג קורבנות שגוי יכול להביא. קל וחומר, כותל, קל וחומר, בית כנסת. משהו מפריע להתפלל, זה בעיה. אבל יכול להיות שגם יהודים שעוברים, מפריעים להתפלל. אולי הגויים מפריעים פחות. אין איסור. האיסור הוא אם הגוי שואל על מקום נוצרי. זו שאלה. כי אסור לי לעזור לו לעבוד עבודה זרה. אז אם הוא שואל אותך איפה זה, תגיד, אני לא יודע, כי באמת אתה לא יודע. אבל מה יהיה באמת אם אתה כן יודע? הכוונה, אני לא יודע היתר לדבר הזה. אני לא יודע היתר, לא יודע היתר לדבר הזה. אי אפשר לומר לו איפה המקומות הנוצרים. כן? אותו דבר. תגיד, אני לא יודע. א', אני באמת לא יודע, ב', אני לא יודע היתר. זה נקרא אני לא יודע, אני לא יודע לענות. לא יודע, לא יודע. אל תתחיל להטיף לו מוסר, אסור להיכנס, בלה בלה בלה. זה לא יעזור. אלא אם כן אתה רואה שזה בחור תמים והוא לא יודע והוא חושב. הוא אומר לו, תדע לך ש-94% מהרבנים אוסרים. לא, הגוי לא חייב ללבוש כיסוי ראש בבית הכנסת. לפי שיטת הגר"א,
גם יהודי לא חייב כיסוי ראש בבית הכנסת. ובתפילה מידת חסידות. זה בשולחן ערוך, בביור הגרא. כמובן, אל תתחילו ללכת פה בבית המדרש בלי כיפה, וגם בתפילה, מי אני בדרגה להחמיר? יש עוד פוסקים, למעשה חייבים, חייבים גם כיפה גדולה וכו'. אבל, או יש חילוני, הוא בא, מצאים לו כיפה, אבל אם הוא הולך בלי כיפה, אין איסור בדבר הזה. אבל, ודאי, צריך להציע לו וכו'. אבל לא צלב, כן. אם יכול להגיע בלעדיך. נכון. אם הוא לא יכול להגיע, השאלה האם זה לפני עיוור. לא בטוח. אם יכול להגיע, זה נקרא מסייע בידי עוברי עבירה. אסור לעזור לעוברי עבירה. עיין, רן, שבת, דף ב', עמוד א'. מכירים? טוב, כן. עוד פעם? גוי שרוצה לעלות להרביים. היה שלט. הייתה אבן. גוי שייכנס חייב מיטה. איפה האבן? מוזיאון רוקפלר. אפשר לקבל אנציקלופדיה תלמודית ערך הר הבית. לכן גם גוי לא רוצה שייכנס להר הבית. סתם. ואם הוא להביא קורבן? להביא קורבן, יש כללים, איפה כן, איפה לא. מי שרוצה לדעת על הר הבית, יש פה הרבה. גוי, גוי. גט, גט. זה לא הר הבית פה. מה זה פה? כי כתוב היי, הוא חושב זה הר הבית. זה לא ככה. זה יותר מחוכם. הנה. בית הכנסת. מה זה בית? זה לא הכרך של הר הבית. צריך שיהיה כתוב. זה צריך להיות בין היי. רש, או לפני כן, ואחר כך. למדו א' ב' בכיתה א', ולא עשו חזרות, כי זה ביטול תורה. או, הפטרה, הרחקת גוי. הר... הר הבית. אז יש פה כל השיטות. עמוד תו קוף עין וו, אבן עם כתובת יוונית. מישהו פה יודע יוונית? לא. שנמצאת בסביבות הר הבית, שתרגומה לפי ספר שובה ירושלים, איש נוכרי לא ייכנס לפנים מן המחיצה המקיפה את המקדש ולחצר המוקפה. ומי שיתפס, יתחייב בנפשו ודינו למיטה. אחד אמר לי פעם, זה מעצבן. אנחנו לא אסור להיכנס להר הבית, והגויים נכנסים. אמרתי, נכון, זה מאוד כואב לי, כי הגוי שנכנס הוא חייב מיטה. ואנחנו לא רוצים שימותו, אנחנו רוצים שיעשו תשובה. אומר, מה, אם הוא נכנס לך לביתה, שיכנסו כולם. תגובה מעניינת של בחור צעיר בגיל תיכון. טוב, עד כאן.